שלום. ברוכים הבאים. אורות הקודש איפה אנחנו? שין שין תצבב מערכות הקודש והחומר זה המשך של השביעייה השנייה שהיה לא שביעייה, שלוש עשרייה השנייה, שלוש עשרה הראשונים מהקודש, ועכשיו היחס בין הקודש והחול. מערכת הקודש והחומר. פה הוא מתכוון לחומר במובן של הפך מהרוח החומר. לפעמים חומר כמו במערל צורה בחומר, החומר מקבל צורה, אבל פה זה חומר במובן של, כי בעברית פשוטה, העולם החומרי. מה היחס אל העולם החומרי? העולם החומרי הוא חייב להיות חול, הוא חייב להיות טמא, הוא יכול להיות קודש. בנטיות הקודש שבעולם אנו מוצאים את תכונת הנטייה המוטבעת בטבע הנפש גם בצדדיה החומריים לשפילים. אלא שעל גביהם מתגלה אור הנטייה יותר עליונה בצילות. כלומר, זה מורבב. קודש וחול, קודש וחומר, משמשים בערבוביה. אותו בן אדם יש לו נטיות נשמתיות עליונות, צימאון אל הקדוש ברוך הוא. ואותו בן אדם הוא חומרי, הוא שפל, יש לו נפש בהמית,
נורא ויום. וזה אותו בן אדם. ובכל זאת, בנציאת הקודש שבעולם, בעולמנו, אנו מוצאים את תכונת הנטייה המוטבעת בטבע הנפש. הנטייה הזאת אל הקודש היא מוטבעת בנפש האדם, גם בצדדי החומריים השפילים, אף על פי שאותו בן אדם יש לו נטיות נמוכות, ובכל זאת יש לו נפש אלוקית, נטייה אלוקית, אותו בן אדם. זה כמובן יוצר סתירה ומאבק ואנדרלומוסיה ואדם קרוע לשתיים. אם אדם היה או כולו חומרי, או כולו קדוש, מה טוב. הבעיה שהוא מורכב. אז איך פותרים את הסתירה הזאת? אלא בשדה החומרים והשפילים, נטיות חומריות וגם שפילות, נמוכות, יצרים, בהמיים, בושה וחרפה. ואלא שעל גביהם יתגלה אור הנטייה יותר עליונה ואצילית. אותו בן אדם. אז מה עושים? וככה עולים מהם המצעדים, וגבוה, מעל גבוה שומר, וגבוהים עליהם. כלומר, יש הקודש ששוכן עם החומר, ויש קודש יותר עליון ששוכן עם הקודש הזה, ויותר קדוש, יותר קדוש, גבוה מעל גבוה שומר. כי זה לא רק שיש רק קודש אחד, מדרגות בקודש, קודש, קודש קודשים, קדוש קדוש קדוש, עד היפה אלוקית, באור פני מלך חיים, דברי אלוקים וחיים, אשר לתורת החיים. התורה היא כולה קודש, אף על פי שהיא מדברת גם על נושאים לא קודש, לא תגנוב, לא תרצח, אבל היא כולה קודש. יש נטיות של קודש, יש נטיות של קודש, יש נטיות יותר עליונות, שלעומתם זה חומר, זה חומרי. יש יותר עליון, יותר עליון, עד התורה. תורת חיים הנטועה בעם הקודש, העומד להתהלך לפני השם בארצות החיים. לעתיד לבוא, עם ישראל, הוא יהיה כולו קודש, יתהלך בארצות החיים. ברוך השם. אז, במצב הזה, שעל אף שאדם הוא חומרי, הוא מתהלך בארצות החיים, זה הסיום של הספר עקבי הצאן, מביא מדרש חז"ל, והתהלכתי בתוככם והייתי לכם אלוקים, אני אתם נטייל יחד בגן עדן ולא תזדעזעו. מצב הזה הנפלא אז בהקשר הנורמלי של המדרגות, יותר קדוש, יותר קדוש, עד שמגיעים אל הקודש העליון. אז מה קורה? התכונה השפלה הטבעית המוטבעת בטבע החומרני של האדם עובדת את תכונתה, היא בטלה ברוב האור העליון שלמעלה ממנה. היא מסונברת בתוך האור, היא בטלה באור. בטל ב-60, בטל ברוב.
הצד החומרי של האדם, הוא כבר לא חומרי, הוא גם רוחני. כהנים אוכלים, ובעלים מתכפרים. האכילה של הכהנים היא עבודת הקודש וכן הלאה. זה המצב האידיאלי העתידי שאמור להיות. כן. זה הכוונה. זה כוונת הביטול. הוא אומר בהמשך. עובדת תכונתה החומרנית. היא כבר לא חומרית. החומר הוא כבר לא חומר. כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. האכילה היא עבודת השם, אז היא לא נעלמת. הרי הוא אוכל. זה לא שהוא לא אוכל, הוא כן אוכל. אבל האכילה שלו קדושה. כמו במסיעת ישרים בפרק האחרון. עובדת היא תכונתה. מביטה לה ברוב האור העליון שלמעלה ממנה, כמידת שרגה בטהרה, נער בצהריים. הוא כנער לפני אבוקה, הוא כטיפה בים הגדול. החומר בטל לעומת הרוח, לעומת הקודש. ברוך השם. אמנם, מה שאמרת, לא בטל במובן נמחק ונעלם ונגוז, אמנם מסייעת היא אותה נקודה שפלה המודבד בנפש התחתונה לעזז את עוצמת הקודש. היא מתגיירת אל הקודש. עכשיו היא שייכת אל הקודש. החלבנה נפרת חלק מאחד עשר סממנים, ובזכות החלבנה הם מריחים עוד יותר טוב. מה היא עושה לקודש? מה היא גורמת לו? לעזז. המציא מילה. לתת עוז. למה? כי הקודש הוא עלול להיות חלש. והחול, החומר, הוא חזק. אנשים החומריים הם אנשים חזקים. לולי המשוגעים, אומר הרמב״ם, לא נברא העולם. לא נבנה העולם. משוגעים, להרוויח כסף, ממציא מחשב, ממציא משקפיים, ממציא חשמל. משוגעים. איגרת הרב קוק. כבודו רוצה להקים יישוב דתי. זה לא ילך. הדתיים בטלנים. הם עושים הכל לשם שמיים ולא עושים כלום. החילונים, הם לא עושים לשם שמיים, אז הם מזיזים דברים. אחר כך יש מאמר, זה איגרת, יש במאמרי הראייה נתיבה, היישוב הדתי הראשון. נס, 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 אומר הרב קוק. הדתיים הקימו יישוב. טוב, עכשיו הדתיים כבר יותר מזיזים דברים. אבל זה נכון. הקודש הוא לא אמיץ כוח כמו החול. הצדיקים הם לא מתרוצצים כמו הרשעים. לכן, כשהחומר מתגייר, נעשה קודש, הוא מביא אל הקודש בתור נידוניה את העוז שלו. הזדונות נפחות לזכויות. הוא מעזז את הקודש.
מה שאמרת, מרוויחים. מה מרוויחים? העוז. ריש לקיש. היה חזק. קיבל תורה ומצוות, נעשה חלש. כי התורה תושיה, מתשת. אחר כך שוב נעשה חזק. מסייעת היא אותה נקודה שפילה מוטבעת בנפש התחתונה לעזז את עוצמת הקודש. איך? ברידותו אל מערכות החומר וחושיו. הקודש יורד אל החומר ומסגל לעצמו את התכונות של החומר, שזה העוז. יש הרבה פסקאות על זה באורות הקודש. הקדושה החדשה, התאומה, החול ועז, לוקחים. ויגזול את החנית מיד המצרי. הוא מעצב את כל המציאות. זה מה שדיברנו בהתחלה. הקודש, כי הכל מתחבר, מתחבר, ובסוף, מה הוא אומר? להתהלך לפני השם בארצות החיים. הקודש מעצב את כל המציאות. אבל כשהקודש מעצב את המציאות, הוא מגייר את החומר. הוא מסגל לעצמו את התכונות הטובות של החומר. ובמיוחד, העוז. ופועלת היא בזה, את פעולתה, גם על כל הצילות היפה שמידות עליונות יושבות עליה. מי זה? הנקודה התחתונה. הנקודה התחתונה נותנת לנקודות העליונות, העליונות, העליונות. עוז. תנו עוז לאלוקים. כחמרה היין דייתי ולדורדיה, המועילה לקיומו ואימוצו. שמרים. היין יושב על השמרים. והשמרים עושים פעולה כימית, חשובה, לפתח את היין. זה גם באורות, כן? אי אפשר כמו שאי אפשר ליין בלי שמרים, אי אפשר לעולם בלי רשעים. אבל אנחנו דלים ברשעים. אולי מישהו מתנדב? אנחנו דלים ברשעים. הגלות דלדלה. לרשעים יש עוצמה. הם משקיעים, הם בונים, הם עושים. לא להם משוגעים, לא נברא עולם. אל תהיה צדיק הרבה, ואל תרשע הרבה. עד עכשיו, כל מה שהסברנו, נפלא, יפה מאוד, מוצלח. איך הוא אומר? נורמלי. איפה כתוב נורמלי? באמצע. אז בהקשר הנורמלי. עד עכשיו זה נורמלי, זה טוב, זה יפה, זה נפלא, יישר כוח. עכשיו אנחנו נדבר על הלא נורמלי. מה לא נורמלי? איך השניות הזאת של הקודש והחומר עושים שידוך. עכשיו נעבור ללא נורמלי. בתכונת החיים אשר לאומות העולם. אצלם הם לא מצליחים. מקשקשת היא הנקודה הטבעית הזאת גם כן. מקשקשת הכוונה משמיע קול. רוח הקודש משקשקשת כזוג. כלומר, גם הגויים הם רוצים את הנקודה הטבעית הזאת. מה זה הנקודה הטבעית? למעלה. בנטיות הקודש שבעולם אנחנו מוצאים את תכונת הנטייה המוטבעת
בטבע הנפש. כלומר, גם הגויים הם רוצים קדושה. We want קדושה. עכשיו שאמרתי באנגלית, הכל ברור. גם הם רוצים קדושה. למה? כי יש להם נשמה. את צורתה היותר מהולמת לנחלת הגויים, מה שמתאים, הולם, מהולם, לעזז, מהולם. יש חוקרים אומרים, הרב קוק לא יודע עברית, אז ימציא מילים, וידע טוב מאוד עברית. וימציא מילים, הכוונה, לא השפה בעלה בית עליו, הוא בעלה בית על השפה. הוא ישתמש בשפה איך שהוא רוצה. מצא לנחלת גויים, מצא על ידי המינות, הנצרות. הנצרות זה הפתרון הגויי הכי מתאים לגויים. טוב, לא, רע מאוד, אבל מתאים לגויים. זה הכי מהולם לנחלת גויים על ידי המינות. מה עשתה המינות נראה עוד מעט? שיצא מהלאה לגבול ישראל. בהתחלה היו יהודים ויצאו, הם כבר לא יהודים. להיות לכוח אמוני בימים רבים. אומנם יש האסלאם ויש הבודיזם, לא, זה לא. כסף קטן לעומת הנצרות. נצרות זה משהו. תמה, אבל משהו גדול. מה אמרה הנצרות? הרמב"ם אומר, כן, יש הנוצרי, איש חכם מאוד, ביקר את תימן. ומוחמד, אומר הרמב"ם, משוגע. אבל ישו הנוצרי, חכם, חכם להרע. כמו בילעם כזה. יש איגרת, הרב קוק, מה שואה. ישו הנוצרי לבילעם. מוסלמי, ואגל, ואגל. מוחמד, יאה. סתם, שוגע. פרא אדם. אבל כאן, אבל, אז מה ההבדל? מה הפתרון שלהם? נפרשה הדורדיה מכל יין הלבנון. יין לחוד, דורדיה, שמרים לחוד. זה לא כמו אצלנו שהיין יושב על השמרים. והשמרים בטלים ליין. לפעמים אתה קונה בקבוק יין, ובסוף יש, גם עכשיו בבקבוק יש שמרים, ולפעמים קריסטלים כאלה קטנים וזה, אל תשתה עד הסוף. וזה טוב שזה נמצא. לא, שמרים לא חוד, יין לא חוד. מה זה אומר? נראה. והנקודה החומרנית בתוקפה יערות והמגושם מוצאת את ביטויה בהתאמה לתוכן של אלילות מנוסחה. אלילות, חומריות, לא חומריות שבטלה לרוחניות, חומריות שהיא בעלת הבית. להיות חומרי, אידאל להיות חומרי. אליליות מנוסחה. יש אל הזה, יש אל היין, יש אפילו אל היין. יש אל הכוח ויש אל הכסף ויש זה. שלפעמים נטמע. אנחנו טמאים על החפץ של הריח החריף אשר לבקשת הקודש שנולד ממנו. אנחנו נטמע
טמאים, אנחנו לא מבינים. איך הנוצרים, שהם כל כך חומריים, יש להם תשוקה של קודש. שכחנו להסתכל, עמוד תר, פסקה כף בית, התכונה, מגילה י' בית, הדרה רבה, עץ חיים, זוהר חדש שיר השירים, הדבר זמין למאה ועד לון, משתי שמרים. משתי שמרים. אוכלים שמרים. איך הגויים האלה, הנוצרים, שהם כל כך חומריים, יש להם צמאון של קודש. איפה יש להם צמאון? הייתם כבר בכנסייה נוצרית? לא, גם אני לא. אבל זה צמאון של קודש. זה כזה יפה. וקישוטים, ותפילה, וחוויה, זה חוויה. יהודים הולכים לבית לחם, למיסה של פסח שלהם, ומתרגשים. העוגב, המנגינות של עוגב של בח בשביל מוזיקה כנסייתית. אז מה הם עשו הנוצרים? במקום שהקודש יבלע את החומר, יהפוך את החומר לקודש, חומר לחוד, קודש לחוד. אז מה זה הקודש הזה? זה חוויה. זה התלהבות. זה התרגשות. אבל מעשים הפוכים, מעשים חומריים והתרגשות חווייתית. הבנת עכשיו מה קורה בעם ישראל היום? מחפש חוויה, חוויה, אבל בפועל חוטא. הבעיה עם הנוער והצעירים, אידיאולוגיות שלמות, זה נצרות. האם בראש חודש אפשר לנגן ודאי איזה חוויה? אבל צריך להתפלל, צריך לעבוד את השם. חוויה. התפילה, חוויה. אתה לא יודע איזה חוויה זה בית המקדש, להר הבית, לא. וגם תכלת זה חוויה. מלא חוויות. לא יודע איזה ציצית לבן, איזה חיוור. כחול, כחול לבן, דגל ישראל. חוויה. שיעורים. חוויה. הרב ליכטנשטיין כתב פעם, ליל שבועות או ליל הושנה רבה, נושאים לימודיים שונים. מתי זה שבת על הירח? עזוב, אני מן הירח, כל כך מצוות פה. האם בשר שעושים מפלסטי הוא בשרי? שאלות טובות. אבל זה לא נוגע לאדם, זה חוויה. לימוד חווייתי, תפילה חווייתי, עליית הבית חווייתי, הכל חווייתי. תלית, תלית חווייתי. כל מיני צבעים, כל מיני... תלבש תלית רגילה, חווייתי. זה השפעה נוצרית, הדבר הזה. או אלילית, מוזכר למעלה. אלילית מנוסחה. אז אנחנו לא, אנחנו נטמע רחריף אשר לבקשות הקודש שנולד מהמנע. אבל הם כל כך חומריים.
נותנים לך סתירה וסתירה שנייה. אבל לפועל הם רק נותנים סתירות. אבל האמירה הזאת היא חווייתית. היהודים אומרים, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. ואני אומר, מה שאהוב עליך, תעשה לחברך. אבל בפועל הוא לא עושה כלום. כמו שהוא הרב קוק, עפרון בן סוהר, מדבר הרבה ועושה מעט. והם מדברים הרבה ולא עושים כלום. אבל אברהם צוהר, זה משך. הוא כמו אברהם אבינו, מדבר מעט, עושה הרבה. הוא הסמיק לגמרי. וכן, זה, והבשר הולך ומעביד, ומעביר את צורתו, לא, אבל מיד נרגיש ריח של בשר. כלומר, הרוחניות שלהם היא בשרית. אצלנו הבשר, החומר, נעשה רוחני. אצלם הרוחני נעשה בשרי. והבשר הולך ומעביר את צורתו. זה כבר לא בשר. זה כבר לא בשר חול. ובשר קודש יעברו מעליך. זה כבר לא בשר קודש. זה כבר לא בשר חול. עד שמתהווה לבשר חמורים. השווה אומנם במשקלו לבשר אדם. כלומר חז"ל אומרים, לא זוכר איפה זה, שזה אותו משקל סגולי, בשר חמור ובשר אדם. הם נעשו חמורים. בשריות חמורית. ההפך. אנחנו, הבשר, מעזז את הקודש, מצטרף אל הקודש, נעשה קודש. אצלם, הקודש נעשה סתם מרחב באוויר, והריח של הקודש זה ריח בשר. עד שיבדיל בין תחלת לקרתי. תחלת זה שמיים, קרתי זה ירקות. השמימיות זה לא ירקות. השמימיות שלהם זה בשר, זה חומריות. מתלהבים, והמשקל הזה, שזה אותו משקל, ההשוויה, התכונה ההשוויית המקרית. במקרה זה שוקל אותו דבר. הבשריות שלהם היא בשריות חמורית. במקום להיות בשריות בטלה בקודש, היא נעשית חמורית, בהמית לגמרי, ולכאורה היא גורמת שעקבתא דמשיחא מתגלה גם כן על רכיבתו של חמור זה. הנוצרים מתלהבים. עם ישראל, שיבת ציון, ארץ ישראל, נוצרים, אוהבי ישראל, בלפור, הצהרת בלפור. נכון? אתה רוכב. איך קוראים לו זה? נשיא ארצות הברית. טראמפ. טראמפ. הוא נתמך על ידי הפרוטסטנטים, האבנגליסטים, שהם אוהבים את ארץ ישראל. ולכן הוא אומר, הגולן, ירושלים, וכו' וכו'. זה חמור. הוא חמור. יש פה מיקרופון. הוא חמור. טראמפ בגמטריה חמור. לא נכון, יותר. חמורותיי. אבל מה אכפת לנו? הקדוש ברוך הוא משתמש בחמור הזה בשבילי.
הם מתלהבים. בלפור התלהב. עכשיו הפרוטסטנטים האלה מתלהבים. נוצרים, אוהבי ישראל וכו'. לכאורה היא גורמת שבעקבותה דמשיחה מתגלה גם כן על רכיבתו של חמור זה, שבאמת איננו חמורו של משיח עדיין. זה לא חמורו של משיח. חמורו של משיח זה, זה, זה צהל, זה, זה ראש הממשלה. זה חמורו של משיח. הם לא חמורו של משיח. הם חמורו של חמור. שהוא עתיד לבוא במהרה בימינו בקרוב. כי אם תולה דקופתה דחמרי, הם צל צועת החמור. הם לא חמור של משיח. צל צועת חמור. זה רבי יוחנן אמר, יתה ולא אחמיני. אמר רבי יוסף, אני אשב בצל צועת חמור. כדי לשב בצל צועת חמור, צריך המון צועה. הר של חומה, הר של צועה, הר של צל, וכו' וכו'. והצללים הללו הולכים מהם ונסים. אל תדאג. זה ייעלם. הוא עובר פה מנושא לנושא, אבל זה אותו נושא. לפי התוקף הארת השמש שימשו של יעקב. זרחה שימשו של יעקב. אשר זרחה בעבורו לרפות את צלעתו. שפגע בשרו של עשיו. כשנדמה לו כתלמיד חכם מעבר מזה, כליסטי מעבר מזה. כלומר, זה עשיו. איך יכול להיות שהוא ליסטים ותלמיד חכם? תלמיד חכם מבחוץ, ליסטים מבפנים. זה הנצרות. מדברת יפה, כל מיני דברים אידיאליים, מבפנים. חמור. והוא נפגע. הוא נפל בפח. כי הוא ראה תלמיד חכם. אז הוא נפל בפח. אבל... ויעקב אשר האמת היא מנת חבלו. אבל הוא איש אמת. כלומר, הוא מודה, יעקב אבינו, שיש כוח מסוים אצל עשיו. איזה כוח? אמרנו. הרשעים מזיזים דברים. והצדיקים לא מזיזים דברים. ישיבה פה של צדיקים. עוד לא יצא תלמיד אחד שירוויח כל קודש, כל חודש, 20 מיליון דולר וייתן לישיבה מיליון דולר. אלה צדיקים כאלה. נו, מדי אחד רשע, תעשו פה. לא יודע. אבל הוא איש אמת. אז הוא מודה. אנחנו מודים שעשיו מזיז דברים. הוא עשה את המצלמה והוא עשה את ה... אינטרנט, ועשה את החשמל, ועשה את השעון, ועשה את המשקפיים, ועשה את מכונת השרי, התפירה, הריגה, ועשה את השולחן ואת המסור, והמציא את הפלסטי, ולמה לא? הוא מודה, הוא איש אמת. קרא השם המקום פניאל, כי יש דבר אלוקי שם. כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי. ברוך השם. אז אם הוא ראה את האלוהים, אז זה טוב. לא, זה לא טוב. זה אלוהים מבחוץ וליסטים מבפנים. אז זה לא טוב. אבל גם הזה מבחוץ הוא גם עושה, גם בתור ליסטים הוא עושה. כי פודה השם נפש עבדיו. שהיא מוארה תמיד בו חיי רוח השם. אנחנו לא ניפול.
המופעת במלוא יפת נשמת צור כל העלמים אל אלוהי ישראל, הנגלה בחזון הצילי כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. השמיים, החומריות בשמיים. אנחנו לא נלך לאיבוד, אנחנו מודים, אנחנו אומרים ישר כוח, ישר כוח שאתם עשיתם דברים טובים, אבל זה חומריות גסה. אז הוא מסביר פה שני הדגמים, איך באדם הקודש וחול נלחמים, איך אנחנו מסדרים, איך הנוצרים מסדרים. הם חומריים, חמורים, חמור חומרי, והקודש הוא התלהבות, תשוקה. אז זה מטעה. אבל מה שהם חומריים, אנחנו מודים, זה מזיז דברים. אבל זה חומריות מסריחה. וגם הרוחניות שלהם מסריחה. כמו האינטרנט, הסמארטפון. אז איך נכשיר? עם הזמן נכשיר. עם הזמן, הוא אומר, פודה השם נפש עבדיו. למה? מוארה תמיד באור חיי רוח השם, המופעד ממנו. לא להתייאש. בסוף, נתגבר. לא יאמן. איך אפשר? מאיפה הרב קוקו? מאיפה הוא יודע כל הדברים האלה? זה רוח ממרום. זה יצירה ממרום. זה רוח הקודש. וזה לא שהוא ישב וחשב וחשב. זרם לו בעת. ערכין? ערכין י' ת'. מה? אה, זה כתוב מאחור. עמוד תר. ערכין י' ת'. זכר לדבר, בשר חמורים ושר. טוב, מקורות. מה? מה? היחס הזה בין הקודש והכל אצל ישראל ואצל הרומות, אצל הכלל או גם אצל הפרטים? גם וגם. זאת אומרת, אצל צדיקי עולם ועם ישראל ולעתיד לבוא כל קודש. הצדיקים הם מבשרים עכשיו מה שיהיה כל כלל ישראל. טוב, ברוך השם, שזכינו. פסקה מסובכת קצת. הבא בתור, עוד יותר. לא נורא.